יואו, מה קורה אנשים? כאן תום הגיבור עם סרטון פוקימון חרב ומגן ליגה דראפט, סרטון קרב חדש של ליגה דראפט של פורום בנדיטו, טורניר ה-BBE. השבוע אנחנו נלחמים נגד הטרר רייזינג סלרפאוס, קבוצת הסאוטרן בלייז, שאני הקואוץ שלה, והיום אנחנו נלחם נגד הטרר רייזינג סלרפאוס, יס. אני רוצה עוד כמובן איזה צוות אנחנו הולכים להביא היום, וגם לתת קצת הסבר עליו ולמה חשבתי להביא את הפוקימונים האלו לקרב של השבוע. אוקיי, יש לנו את זרניאס. זרניאס, כמו שאתם יודעים, הוא הריסטריקטד שלנו, פוקימון די חזק. פעם הבאתי עליו פאוור, אני חושב שזה לא פעם ראשונה, לא פעם שנייה שהאמת הבאתי עליו פאוור, כי בכמה משחקים כבר לא הרגשתי כל כך שנעים לי להביא עליו פאוור. אז הבאתי איתו גם ג'יומנסי ופונדרבורט. שנייה, אני עזיסתי שנייה, רגע. מה? לא גם נראה את זה באמת. אוקיי. פה זה אמור להיות בסדר. אז הבאתי איתו ג'יומנסי, דאזל נגדים, פונדרבורט ופרוטקט. אתם יודעים, הרסטקט שלנו, ג'רניאס יכול לעשות הרבה דאמג', במיוחד עם המהלך פרי אורה שלו, או עם האביליטי שלו יותר נכון, עם הפרי אורה. פוקימון די חזק. אין לו עמד כל כך הרבה דברים שמקנטרים זרניאס. יש לו צבן מאוד מאוד שיכול לתת לי הרבה מכות חזקות על זרניאס, אבל אם אני מצליח לשים את זרניאס בפוזיציה טובה, נראה לי אנחנו יכולים להחזיר לו גם איזשהו נזק לא רע. אז כן, זה למה אנחנו גם מביאים את זרניאס כמו כל שבוע. טנק אוף הוא פה כדי לעזור לזרניאס ולהרבה חברי צוות לקבל קצת יותר ולקחת קצת מכות. אני מאוד מקווה שהוא לא מביא לא, כאילו אין לו גראס טייפ על אחד על הצוות שלו, אין לו גראס טייפ משום על אף אחד מהצוות שלו לפי מה שאני יודע. יכול להיות שכן, אבל לפי מה שאני יודע אין לו. אז זה די טוב, אז רייג' פאודר אמור לעבוד על כל הפוקימונים פה. כן, ויש לנו גם, אתם יודעים, את הסט הנורמלי שלנו, פרוטקט, גיגה דרין וסליפ פאודר. וכן, הטנק אוף הרגיל שאנחנו מביאים כמעט כל שבוע. מורגרם, נראה לי אני פעם ראשונה מביא מורגרם השבוע. מורגרם באמת זה פוקימון שמאוד רציתי לבחור, כי אתם יודעים, גרימסנאר זה כאילו, אני מאוד אוהב אותו, אבל קיבלנו מורגרם. מורגרם גם לא פחות גרוע, פחות טוב מגרימסנאר, הוא מאוד טוב לדעתי, אם עושים איתו דברים נכונים. יש לו רפלקט, לייטסקרין, פאורפליי ופאנדר וייב. רפלקט ולייטסקרין, אתם יודעים, זה קצת להנמיך קצת את הנזק שהוא זורק עלינו. פאנדר וייב, אולי קצת להשתלט על יותר על המהירות בזה שלו. זה יותר במיוחד נגד החברי צוות היותר איטיים שלנו, כי רוב הצוות שלו לא יודע כמה, מה הדבר הכי מהיר שלו שם. כנראה טנדור פנדרס, כאילו את זה אני לא יכול לעשות פנדור מן הסתם, כי הוא כנראה עבור אותו בזו, וגם זה לא עובד על פוקימונים של חשמל. אז כן, יש לנו גם פאורפליי, יש לו גם ג'י סנורלקס. אני מאוד מקווה שהוא מביא גם השבוע בלי דראם סנורלקס. זה יכול לכאוב, בלי דראם סנורלקס, אני רק יכול להגיד. אז אני מביא איתי פאורפליי במקרה שהוא יעשה את זה, ואני חושב שאם פאורפליי, כאילו אני אעשה לה פאורפליי שיש לו פלוס 6, זה מאוד יכאב לו. אז במיוחד אנחנו הבנו את זה במיוחד בשביל הסנורלקס. טורקול, מאוד פוקימון מאוד טוב. אתם יודעים, הדבר היחיד שבצוות שלו מאוד לא אוהב, שיכול איכשהו ממש לפגוע בטורקול ממש חזק, זה הווישי וושי. אבל זה אני מביא איתי את טורקול עם סולר בים כמובן. אני מביא איתי גם את ה-Weakness Policy כאייטם במקרה שכן נפגע בי הווישי וושי, ואז אולי אנחנו יכולים להחזיר לו מכה יותר חזקה עם סולר בים או עם מקס אוברגרוף, תלוי במה אנחנו עושים באותו רגע. כן, ויש לנו טורקאט. טורקאט פוקימון מאוד טוב, ויש לו ווילו וויסט, שדרך אגב מאוד עוזר לי לדעתי נגד כמה מחברי צוות שלו. יש לו כמה חברים, כמה פוקימונים של טיפה פיזיים, השאר הם ספיישל, אבל זה אני יותר מסתמך על פארטינג שוט. בפייק אאוט אני יכול גם לעשות אולי פייק אאוט על פוקימון שאולי ינסה לעשות עלינו פה איזשהו סטאפ, כמו אולי פונדר, אני יודע שיש לו נאסטי פלאט, כי אני ראיתי את הקרב הראשון שלו עם של לוז נגד סטאב. אז כן, אני יכול לנסות לעשות את זה. ופוקימון, אתם יודעים, אני מאוד חושב שגם אם זה לא אינסינו, אז יש לתורקאט גם את היכולות של לעזור לנו בקרב הזה.
ויש לנו את אחרון חביב, מזדל. מזדל לדעתי, שמתי לו גם דיינמקס קנדי הפעם, לא כמו בפעם ההיא שהיה לנו קרב נגד סתיו. אבל שמתי לו את הדיינמקס קנדי, אבל בכל מקרה הסט הסטנדרטי שלנו. אנחנו מביאים הפעם השבוע און טמפו מזדל, עם סופר פאוור, רוק סלייד, היי הורס פאוור והאבי סטם. וגם און טמפו חוסם אינטימידייט שיש לו גם... יש לו גם היטמון טופ, זה לא יפגע בי בגלל הום טמפו, שזה מאוד מעולה לי. לא יודע אם הוא יביא בכלל היטמון טופ, כי יש לי זרניאס, הוא לא כל כך ירגיש מאוד שמח אולי להביא את זה. אבל כן, יש לנו את הסט הכללי, אוהבי סלאם, הייר פור, רוק סלייד, אולי לכמה מהפוקימונים של הפליינג, כמו פאנדרס. ויש לנו גם סופר פאור, מלכים לא רואים בכלל, אני חושב שמאזדה גם יכול לתפקד לנו די טוב פה. עוד פעם, ווישי וואש הוא קצת בעייתי לנו פה, אני מקווה שאולי יחליט לא להביא את זה אולי השבוע מאיזושהי סיבה. אבל זה גם אני הבאתי פונדפורט על הזרניאס. אז כן, אנחנו נעשה את זה חברים, ואנחנו יוצאים לדרך ממש עכשיו, בואו נלך לצאת לדרך לקרב הזה נגד לוז ואתה רייזינג סלרפלס. לטס גו. אוקיי חברים, הנה אנחנו יוצאים נגד לוז, ובואו נראה מה הוא הביא לנו פה היום. אוקיי, הוא הביא באמת כמה דברים שהאמת די ציפיתי להם שהוא יביא. אוקיי, הוא כן הביא את הטאפו קוקו ופנדורוס, יש להם סינרג'י די טוב אחד עם השני לדעתי. האמת הוא גם הביא את הסלואו קינג, האמת. משהו שהאמת גם ציפיתי שהוא יביא לקנטר אולי את המושרנה. די בטוח שלסלואו קינג יש עם פריזם טריקרום. די בטוח, כן. הבעיה היא הווישי ווש. אני לא יודע מה הווישי ברשי הזה יכול לעשות לי. האמת החלפתי את האייטם גם על ה... החלפתי את האייטם על הטנגוף, שמתי עליו יאצ'י ברי רק בשביל זה, כי אני לא יודע כמה הוא יביא לפה את... יביא לפה את... פנדרוס, כי יש לי זה. אני תכנית יכול ללכת למצדר, אני תכנית יכול. אני תכף יכול ללכת למזדר, אבל באותה סירה אני גם יכול ללכת לזיוניאס לעשות טנגרוף. כן? ללכת למזדר, מה שיש לו, אבל זה ריסקי טיפה. אני אלך למוגרם זה, ואני אלך לטורקאט, ואני אלך לטורקול, כן. אני חושב שזה ה... לא כל כך אני חושב שכדאי להביא כרגע זרניאס, כי אני לא יודע כמה הוא מתחיל עם זרניאס האמת, אני לא מקווה שהוא מתחיל עם הווישי וושי. זה יהיה קרב קשה חברים, זה יהיה קרב מאוד קשה פה. אני יכול להגיד ממש עכשיו שזה יהיה הולך להיות מאוד קרב קשה. אני צריך קצת לעשות קצת מידע על הצוות שלו אבל. אוקיי, הוא התחיל פנדרוס וקלירקס. אוקיי. את היכולת הזאת עכשיו. עכשיו הוא לא יביא פה, לא, הוא יביא פוקימון פליין דרך הזה שלו. אני באמת יכול לעשות פה משהו, אני חושב שאני יכול לעשות מקס טיר ספייק עם הזה שלי לכיוון הזה, ואם הוא מחליף ל... פנדרס? אם הוא מחליף לטוגטיק האמת זה גם יותר טוב בשבילי. כאילו אין לו פה לעשות פה אבל זה אני פשוט אלך להאבי סלאם, לעלות לעצמי קצת התקפה, הוא רוצה לשמור על הטאפו קוקו שלו לדעתי, אז אני פשוט אעשה פה רפלקט כרגע. הוא בהחלט רוצה לשמור פה על הקוקו שלו. כן, הוא יצא לקוקו, בוא נראה למה הוא יצא אבל. הוא יצא לטוגטיק. וואו, זה דווקא טוב בשבילנו האמת. הוא יצא לטוגטיק שזה די טוב בשבילי האמת. קליאק קצת יותר מהיר ממזדר, זה לא עד כדי כך טוב בשבילי האמת עכשיו. אבל הרידל הזה זה די טוב, כי היה לי הרגשה שהוא גם יצא עכשיו לפנדרס לעשות את זה, זה לא... כאילו כמה קדירקס עושה למצדר? אני חושב שהרבה דמג' אני לא חושב שהוא יוריד אותי אבל כי אני מאחור רפלקט. הוא כנראה יוריד אותי כמעט, כמעט יוריד אותי, אני מאוד מקווה שלא. וואו, אוקיי. בוא נראה מה עושה פה. בסדר, אני אעשה רפלקט, אני חושב שזה יעזור לי לאכול את הקדירקס הזה קצת יותר טוב.
עשיתי גם טיינמקס אני לפני הקרב. איירסטורם לכיוון המסדר אני די בטוח. יפ. כן, נוכל לזה, נייס. כל הפלק, כל הכבוד, כל הכבוד מה זה, כל הכבוד אחי, כל הכבוד. אסור לי לתת לו להוריד פוקימונים האמת. כי זה יכול להיות גיים צ'יינג'ינג האמת. עשיתי סטיר ספרייט לכיוון הטויגטיק, אוקיי. עכשיו, עדיין אסור לי לתת לו לעשות את זה. עדיין אסור לי לעשות לתת לו את זה. לדעתי... אני יכול לצאת טכני... אני יכול לעשות פה פשוט... לא, אבל אני לא יכול לעשות פריטק כי אני אסורט וסט. עכשיו זה יכול להוריד אותי. אני אצא לטורקד פה, אני לא חושב שהוא מוריד אותי. ואני אעשה פאנרי לכיוון הקלירקס. אם זה יראה לך לטורגיטיק אז מעולה לי האמת. אבל אני אסור לי לתת לו לקבל פה קיוז עליי. כן, אסור לי לתת לו לקבל עליי... להוריד לי פה פוקימונים. אם הוא מוריד עליי פוקימונים פה, זה מאוד לא טוב. The helping hand לכיוון. הוא כנראה עשה הירסטום. פנדו רייב, אוקיי. ופנדו רייב לפנים. טוב, האופלי לא יעזור לי האמת אפילו. בואו נראה את הפארטינג שוט לכיוון הקלירקס הזה האמת. רואה שאני פה פייק אאוט האמת. כאילו יכול לה... כאילו... אני אעשה לייטסקרין. כן, אני אעשה לייטסקרין. במקרה שבאמת מורגרים יוצא מפה. יפ. אני אעשה לייטסקרין פה. לייטסקרין רק לשם זה. הבעיה היא שהוא יכול איכשהו לטרגט את הטורקאט ולהוציא לפה טורקול זה עדיין עושה עליי הרבה דאמג' אז לתת לו כאילו אני יוצא... לא אבל... זה מאוד ריסקי מה שאני עושה כי אם אני יוצא עם טורקול הוא יכול לעשות עליי הירסטורם אבל אם אני יוצא למצדל... יכול גם... תראי מה הוא עושה. נראה לי עדיף ללכת למצדל. בוא נלך למצדל. עדיף אולי לשמוע את הטורקול קצת יותר מאוחר לדעתי. עדיף נראה... הוא קיבל את האומפרה! וואו! קיבל דאבל פרה! זה מאוד טוב בשבילי כרגע. זה מאוד טוב בשבילי כרגע. אני לא רוצה להפעיל עליו מקרה... ויקנס פולס? לא, האמת אבל נראה לי הוא לייף אורב, לא? נראה לי הוא לייף אורב. אז בואו פשוט נעשה פה רוק סלייד. קיבל עליו גוד אינטל לדעתי. תקבלו גם לטורקאט. נוריד לו עוד טיפון את ההתקפה. ונשמור גם על מורגרם שיעזור לנו אולי איכשהו לאכול את הדואו של טאפו קוקו וזה. כן. זה מאוד טוב לי שהוא עשה את זה האמת אבל. יש לי רוק סלייד, זה עדיין עוזר לי פה אבל. הוא עושה גליישור לנץ' אבל זה פיזי לדעתי, לא? איי איי איי! גליישור לנץ' זה לא פיזי? אוקיי, הוא יחזיר לעצמו קצת את הזה אבל עכשיו אבל עכשיו אני יכול לעשות פה באמת פייק אאוט
כן, אני יכול לעשות פה פייקאוט לדעתי. אני יכול לעשות פה פייקאוט. וואו, גליישר, נראה לי הייתי צריך לצאת למורקרם. או שלא לצאת בכלל לזה. אוקיי, איכשהו עדיין יותר מהר מהזה שלי גם. הטוקול הזה גם די מוזר האמת, אני חייב להגיד. בואו פשוט נעשה פה אירפשן. אני יודעת אם הוא הביא את גווישי בראשי. אני אלך לפייקאוט לכיוון הקלירקס. כי גם אם משהו מגיע לפה, לא חושב שהוא... אוקיי, הוא עשה את זה... הוא היה יותר מהיר, כנראה עושה פרוטקט. כנראה עושה פרוטקט. אוקיי, רציתי לעשות את הפייקאוט. עכשיו הרפשן הולך עליו יותר חזק גם. כן. אז זה יוריד גם את הקרדירקס. אוקיי, אז יש לנו לפחות, הרדנו איום גדול, האמת. איום די גדול, שזה היה קרדירקס. עכשיו הוא יבין כנראה את הקוקו, או שאת הזה. הוא כנראה יביא את הקוקו. אני לא חושב שאם הוא, אם הוא הולך לקוקו, אם הוא הולך לקוקו, אני יכול לעשות פה פרוטקט? נכון? אני יכול לעשות פה פרוטקט לדעתי. הולך לפונדרס, אז הוא כנראה יוצא לקוקו עכשיו. כנראה יוצא לקוקו. בואו פשוט נעשה פה פרוטקט עם הטורקול, ולדעתי פשוט עושה פארטינג שאט לכיוון הפונדרוס. יפ, כי הוא כנראה יעשה דיסצ'ארג'. כן, הוא יוציא את הטורגטיק, הוא כנראה יביא לפה קוקו. הוא לא הביא את ווישי וושי האמת, שזה דווקא די טוב לזה לפחות. פחות טוב האמת לזה, למאזדייל האמת אבל. פחות טוב למאזדייל אבל. כאילו, אם היה לי מאזדייל פה, הייתי פחות מפחד מזה האמת. אני מאוד מקווה שטורקה תצליח לאכול לזה. הוא עושה רייזינג וורטג'. אוקיי. פורטינג שאט, אוקיי. כאילו מה אני יכול לעשות פה האמת? אני לא רוצה להראות לו שיש לי פאורפליי. האמת? לא, הוא לא הביא את הטורקול האמת. עדיין נשמע על פאורפליי פה, זה איכשהו נישה האמת לדעתי. אני אעשה להם היט וייב. זה אמור לעשות הרבה דאמג' לדעתי. אבל הבעיה שיש להם שתי קוקו וגם את זה האמת. וזה גם יש לו בוסט מהטרן. כמה תורות אבל ללייט סקרין נשאר לי? אני לא חושב שאני יכול לעשות הסטולארט יותר מדי לטרן, אז אני פשוט אעשה זה. אני אעשה פאורפליי. הוא לא תקף את הקוקו, אז יש מצב שטורקול שורד האמת. אוקיי. הוא מוריד את השמש האמת? פאורפליי, אוקיי, לא טוב שזה. אולי הוא מנסה לעשות לסטול למשהו. נגמר השמש במקרה? לא שמתי לב האמת. לא, לא נגמר השמש. וגם לא נגמר הלייט סקרין שלי. אז אני נראה לי פשוט אעשה פה פרוטקט. תור הבא אני לא, תור הבא אני לא יכול לחדש שזה האמת. זה לתואר כזה עדיין ריסקי נראה לי. כאילו אני עושה פה סאק האמת אבל. אני כנראה הולך לתואר קאט פה. כי איתו הבא אחר כך אני אוכל לעשות עליו פרשר עם פייקאוט. אני כנראה אעשה את זה, כי אני יכול לעשות עליו פרשר עם פייקאוט. לא חושב שאותו רק כנראה נופל. כן. לא נראה לי שאותו רק את האמת נופל. אוקיי, היה לו וייטרב על הקוקו האמת. זה היה טוב לדעת, לדעתי. הקוקו יעשה וייטצ'ארג'. אוקיי. זה רייזינג וולטג'. מה אני אוכל מזה אבל? זה היט וייב.
ואני עושה פייק אאוט לכיוון הקוקו, כי אני לא חושב שזה מפיל אותי. אני עושה פייק אאוט. אוקיי, זה היה גוד ריד האמת אבל. הבעיה היא שאני יכול עכשיו, בגלל שאין לו יותר סוויצ'ינס, טכנית, אין לו יותר סוויץ' אאוטס. נכון? אין לו יותר זה. אבל הוא גם רוצה לעשות, הוא רוצה לעשות ריסט לספיישל אטאק שלו. זה די חכם האמת. אבל כמה טורות טריין נשאר לו? נראה לי עוד אחד האמת. אז טכנית. טכנית. לא, אבל אז אני פשוט בסיטואציה לא נחמדה נגד השניים האלו. נגמר לי גם השמש וגם נגמר לי לייטסקרין אז תור הבא, ואם אני עושה פה סאק לזה אז לא טוב האמת. הוא עדיין יכול לעשות את זה, אני חושב שאני פשוט אלך לפארטינג שוט. אני עושה פה פרוטק, כי אני יכול לעשות לו סטולארט לפחות עם זה, לפחות עם הטרן שלו. אבל נראה לי אני צריך את השמש. נראה לי אני צריך את השמש, כן. נגמר לי גם הרפלקט אבל? איי איי איי, הוא עושה עליי נאסטי פלאט! הוא עושה עליי נאסטי פלאט! אי! זה לא טוב בכלל האמת. זה בכלל לא טוב האמת. הייתי צריך לשמוע את המאסדייל נראה לי יותר. כי אז... אני צריך נראה לי יותר לשמוע את המאסדייל. כן, אני נראה לי צריך יותר לשמוע את המאסדייל עליי. הייתי צריך לראות איזה בא... הייתי צריך לראות... שאני יכול לעשות אולי פאור פליי, אני לא יודע אם זה יוריד אותו אבל זה לא יוריד נראה לי, כי אם עשינו נראה לי פה דאבל טארגט. לא יודע, אני לא חושב שאני יכול. אני לא יודע אם אני יכול עכשיו. עד פעם? האמת לייטסקרין לעשות פה אולי יותר טוב בשבילי. אם יוצא לי פה זה אז מעולה. בשמש זה היה נראה לי מוריד לו הרבה. שמש זה היה מוריד לו הרבה. שמש זה היה מוריד לו מלא. כאילו הייתי יכול לעשות שם אירפשן עוד. אבל אוקיי, נראה לי הוא מוריד אותי פה, אני אתן לו את זה. כן, אני אתן לו את זה בהחלט. אני אתן לו את זה בהחלט, הוא כנראה יוריד אותי פה. במקרה אם הוא יפספס, אבל הוא לא יפספס רייזינג וולטג'. אוקיי, אני אגיד לו ג'י ג'י, זה היה קרב טוב מאוד. הוא תפס אותי עם הנאסטי פלוט הזה. הוא תפס אותי עם הנאסטי פלוט הזה. אוקיי, אז עכשיו לפי מה שאני רואה, הוא יכול טכנית לעשות לנו פה הרבה דברים לא נעימים. אבל אם אני מתחיל טורקול, אבל אם אני שם, אני חושב שאם אני מצליח לשים את עצמי נגד סיטואציה נטובה עם הזרניאס, הבעיה היא שיש לו גליישל לנש ואני לא יכול לתרגל את זה, כאילו בגלל שזה ווייטספרד אני לא יכול איכשהו למנוע ממנו את זה. אבל יש לי עדיין טורקט, אני יכול להוריד לו את הזה, את הטאק מקרה כזה, במקרה שאולי הוא כן מוריד לי את הזרניאס אני יכול לצאת לטורקול. אני חושב שגם עדיין אני אצא בתור הזה, נראה לי. אני רוצה קצת לתפוס את אותו לא מוכן עם הטורקול. אז אני פשוט אלך לטורקול. כן, אני אלך לטורקול. האמת מורגרים די עזר לנו בקר הזה, נראה לי. הבעיה שעדיין... כן. יודעים מה? כמו שנתחיל טורקול
טוב הקאט. אני לא יודע מה אני עושה, אבל אני מקווה שזה יעזור לנו איכשהו. אני מקווה שזה יעזור לנו, כי אני מקווה שאולי אני אתפוס אותו למוכן על הפוליסי טורקול. אני מקווה שאולי אני אתפוס אותו למוכן הזה. מקווה שאני אתפוס אותו אולי למוכן הזה. אוקיי, יוצא את הפוקוקו קדירקס, אותו ליד שהיה לו מקודם האמת. אני אצא לטורקול זרניאס. אני חושב שפאדי פשוט יצא פה לזה. הוא לא נראה לי יוריד את הטורקול עם זה, מינוס אחד. מן הסתם, לדעתי. ואם הוא מאבד פה את הקלירקס, אחר כך יותר קל לי להביא את מזדל לזירה. וכן, אני גם שומר על הזה שלי. אבל לא הבאתי את מזדל האמת. הפעם לא הבאתי את המזדל שלי. אבל נראה לי זה בסדר, אני יכול עוד איך שאולי לעקוף אותם. אני אעשה פשוט פלר לכיוון הקלירקס. אני אעשה לטנגרוף. לא לטנגרוף, לטורקאט. אני חושב שטנגרוף לא היה כזה משמעותי בקרב הזה. או יהיה משמעותי. אז הייתי אולי צריך להביא איתי את מזדר יותר. כאילו, אני גם ככה לא רוצה לעשות את זה אז ככה. אבל, כאילו, אם אני מצליח איכשהו למנוע ממנו רייזינג וולטג', אז אולי. אולי. הוא לא מגדיל, אני מגדיל. מה הוא עושה פה אבל? אני מגדיל את הטורקול. אני אעשה פה פרוטק, אני לא חושב שהוא פוליסי, נראה לי הוא היה לייף אורב. אני די בטוח שהוא היה לייף אורב במשחק הקודם. הוא לא היה פוליסי לדעתי. וב. זה יוריד לנו קצת ספיד. כנראה עשה פה גליישר לנד שעבר לדעתי. אוקיי, זה היה גם גוד ריד כשעשיתי את זה על זה אני מניח. אז אני מוריד לו פה את זה, ועכשיו הוא לא כזה... האמת הוא כל עכשיו יותר מאיים עליו מאשר anything. יפ, אז קלירקס יורד זה... זה פרט ענק האמת שיורד מהזירה לדעתי. זה איום ענק האמת שיורד מהזירה. הבעיה שהוא עדיין יכול להביא לפה את פנדורוס. פנדורוס עושה לי עדיין הרבה דמג'. אבל אני חושב שפשוט כדאי ללכת לטרגט עדיין את הפנדורוס. אני עדיין עושה לו הרבה דמג' עם זה. ונראה לי עדיף לי פשוט ללכת ל... ווילו ויספ? כי הוא לא עושה פה מגדיל לזה, נכון? לא, הוא לא יעשה מגדיל לטאפו קוקו. אז אולי עדיף לי להוריד את הקוקו, להוריד לו את האפשרות טריין שלו. להוריד לו את האפשרות טריין. ולעשות עליו פייק אאוט פשוט. בוא נראה מה עושה עם הקוקו. אני מקווה שהוא... הוא לא החליף גם לטוגטיק במקרה. הוא כנראה הלך לפנדורוס. פנדורוס די בעייתי לי. הבעיה שלא הבאתי גם מצדה בסיבוב הזה. אם הייתי מביא מצדה נראה לי היה לנו סיבוב יותר טוב. אני לא מרגיש שבבחירה שהבאתי... איך שלא קוראים לו. פייק אאוט. כמה אוזי עושה לזה? טורקול לא עשה כמעט כלום. אני אוריד לו אבל את האפשרות טריין, שזה מעולה לי האמת. ואני אלך לטנגרוף. אני אוריד גם את הקוקו שלו, 100% זה מוריד. אין מצב הוא שורד את טורקול בשמש, אין מצב, get out here. אני אלך גם לפארדינג שוט. ומה אני אמור לעשות פה האמת? אני נראה לי עדיף ללכת למקס גארד, אבל פשוט אולי, כאילו אם הוא תוקף לי את הטורקול, טורקול מאיים עליו מאוד, אבל לדעתי אם הוא תוקף את הטורקאט, כאילו איום גדול פה זה טורקול, איום גדול פה זה טורקול מן הסתם, כי אני לא יכול לתת לו את זה, מן הסתם, נראה לי אני פשוט אצא פה ל... למרות שהוא עדיין יכול לעשות את זה, אבל אז אני יכול פשוט לעשות פה את טק.
נלך לטנגו. באמת היאצ'י ברי עכשיו לא עוזר לי ממש. עכשיו היאצ'י ברי לא עוזר לי ממש. היאצ'י ברי לא כל כך עוזר לי עכשיו. הוא עושה פולו מי, נראה לי. יופ. הוא עושה לייטני לכיוון הטנגרוף. היה לי הרגשה שהוא ירצה להוריד את זה. אז עדיין יעשה הרבה דמג'. הבעיה היחידה היא פה, שעכשיו טוקו נמצא בשמש. אני יכול טכנית להוריד לו עכשיו את הזה עם היט וייב. לעשות לו הרבה דמג' עם היט וייב האמת. ותודה רבה גם עוד פעם להכניס גם את הזה שלי האמת. אז אני אעשה רייג' פאודר רק אם הוא סייפטי גאגולס. רק אם הוא סייפטי גאגולס הוא מצליח לעקוף את זה. אני נלך לרייג' פאודר. רק אם הוא סייפטי גאגולס. כאילו עדיין אני מקווה על זה ספרד, אבל אוקיי. בדרך ללייטנינג, לטנק רוף, יפ. אוקיי, הוא הוריד את הטנק רוף. כמה אתה רואה גם נשאר לטרן דרך אגב? מה תפספס? נשמעתי את הטוגטיק! אז זה יעשה יותר דמג' ל... אוו, הוא קיבל ברן! הוא קיבל ברן! אני עושה לטורקאט עכשיו, אין לו יותר דיינמקס, אז אני יכול לעשות עליו פייקאט בכיוון הפונדרוס וזה אמור לעשות עליו גוד דמג'. במקרה אולי הוא יעשה אבל זה אבל רק במקרה אבל לדעתי רק אם יש לו לייף אוב, אבל יופי שאני יודע שאין לו סייפטי גאגלס. אני אעשה היט וייב ואני אעשה פשוט פייקאוט לכיוון הפונדרוס. כן, אני לא יכול לתת לדבר הזה איכשהו, יא. יא, למרות שהיה לי הרגשה לעשות שם זה. עושה שם דאבל פרוטקט, האמת כי הוא רוצה גם לחסום פארטינג שוט. הוא רוצה לחסום גם אפשרות לפארטינג שוט. עכשיו, מי הוא תוקף פה? הוא נראה לי מן הסתם יתקוף את הטורקו לדעתי, אבל נראה לי הוא יעדיף האמת גם ללכת... האמת הוא יכול ללכת both ways. כמה טוב נשאר לו לטרן? אין לו יותר טרן. והוא יודע שהדרך היחידה להוריד אותי פה זה... זה לא... זה עם טורקול כנראה. לא, האמת לא! אם אני שומר על הטורקאט שלי, אם אני שומר על הטורקאט שלי נכון, אני יכול להביא את זרניס, וזרניס עושה לו הרבה דמג', אז אני יכול לעשות פה היט וייב ואני יכול לעשות פארטינג שוט לכיוון הפונדרוס. תור הבא הטורקה שלי עוד פעם נכנס. תור הבא הטורקה שלי עוד פעם נכנס ואני יכול לעשות לו דאזלינג דין. זה עושה לו כנראה הרבה דמג'. מה הוא עושה עם הטוגטיק? איזה בריק בריק? אין לי אבל סקרינס. אוקיי, בריק בריק כנראה למיילוטיק. אני אפספס עוד פעם אבל! אבל לפחות על המטרה שכן חשוב לי עליה. כאילו, הנה הדבר! עוד שתי תורות האמת? הוא יהיה חייב לבחור או טורקול או זרניץ. הוא יהיה חייב לבחור בין השניים. הוא לא יכול לתקוף אותנו יחד עם השני. אז... אני אעשה פה מן הסתם פרוטקט וכן, הוא לא יכול לתקוף את שנינו פה אבל יש לי גם פונדרבולט אז זה גם טוב לטוגטיק. בוא נראה אם הוא יצליח להוריד לי פה את... אני לא חושב שברן יוריד אותו אבל עדיין לא יכול איזה... אלא אם כן יש לו מהלך הילינג, יש לו פולו מי בריק בריק, מה היה המהלך השני? אני לא יודע, פולו מי, כנראה שאין לו מהלך הילינג על הטוגטיק כמו איזה הילינג פורס. אוקיי, יש לי הרגשה שהוא רוצה עכשיו להוריד את הטורקול הזה. איי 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 כמעט, אוקיי, היה לי הרגשה שזה לא יוריד אותו אבל אני אעשה עליו היט וייב ובמקרה אם הוא ירצה ללכת גם על זה, על הזה, אני יותר מהיר ממנו גם אז אני אעשה ג'יומנסי. עכשיו הוא ילך לסלאג' באם וכנראה הוא יוריד את הזניאס.
אבל זה יוריד את זה שלו. אז נראה לי יותר הפריוריטי שלי פה עכשיו זה איכשהו להביא את זרניאס במשחק הבא יותר חזק אפילו. כי עוד פעם, אם אני מצליח להביא את זרניאס לפוזיציה מאוד חזקה נגדו, אז יכול להיות שאנחנו מנצחים אותו. אוקיי, היטוויב, אני לא יודע מה יש לטוגטי כזאת. זה בריק ביי, כמה זה עושה לנו? זה לא עושה לנו כלום, אני עושה עליו היטוויב. גם לא עושה עליו הרבה. זה היטוויב. היה עכשיו, אבל איך אני מוריד את הטוגטיק? כי טכנית הטוגטיק לא היה שורד את הזרניאס. כן, אבל היה עכשיו איך אני מוריד את הטוגטיק הזאת. כי אם אנחנו מגיעים לטיים, טוגטיק עושה יותר דמג' לטורקול מאשר טורקול. לא, האמת טורקול עושה יותר דמג' לטוגטיק מאשר שטוגטיק עושה לטורקול, האמת נדעת. אלא אם כן היא מקבלת עליו קריט, עושה עליו, מה זה היה? שבע? כמה היא עשתה עליו? התשע זה שבע דמג'. זה שלא נשאר לי עוד הרבה היט וייב. מנסה לעשות עליה פרוטקט, אז אני גם מנסה לעשות עליך פרוטקט. אני מנסה לעשות עלינו עכשיו סטול עם זה בגלל שיש לו יותר חיים, אבל אני לא רוצה שנגיע לזה, אבל אני לא רוצה שנגיע לזה. אני צריך לשמור על, נראה לי, על היט וייב עוד טיפה. למה זה מגיע לסטול? זה לא יפה. One eternity later. לעצמי, מה זה השיט הזה? נשאר לי עוד טיפה פרוטקטים. לא פייר. אני עושה לעשות את הבריק בייק, אבל בעיה שאני מוריד אותו גם. נראה לי אני יכול להוריד את זה עם סולר בים, האמת. הוא עושה פה פרוטקט. נראה לי הוא יודע אבל שנגמר לי הזה אבל. מה זה? אני לא היה לי קרב כזה. נמרה לו בדראפט. So you know, עכשיו הם מינוס להם יעשה פרוטקט. אבל כאילו אם הוא לא עושה לי דמג' ואני פשוט ממשיך לעשות לו סולרבים, איזשהו שלב הוא ייכנס לסטראגל. בגלל שסולרבים לוקח לי אבל שתי תורות לטעון, אז זה קצת קשה לי פה האמת. אני לא יודע, אני פשוט אעשה סולרבים. דוד, מה זה זה? כאילו, כמה נשאר לו לפרוטקט? תלוי כמה לא נשאר לפרוטקט. כמה פיפי יש אולי לפרוטקטים? כי הוא עשה מלא פרוטקטים נגדי מן הסתם. אני מקווה שזה שלב ייגמר לו בריק בריק פשוט. לא בריק בריק, פרוטקט. אני מקווה שזה באיזשהו שלב. כאילו, אמור להיגמר לו, נכון? כאילו, הוא עשה מלא נגדי איזה מלא פרוטקטים, אז כאילו, you know. כן, נראה לי נגמר לו הפרוטקט פה כבר. זה סולר בימי יוריד את הטוגטיק. סוף סוף! הייתי צריך נראה לי לעשות ראפשן וזה היה נגמר מההתחלה כבר וזה היה נגמר מאוד זה. ג'י ג'י. הצלחה באחרון, כן. אוקיי, אז אנחנו יוצאים לקרב אחרון, שלישי, ומי שנמצא פה ממצא את הסיבוב הזה של הדראפט חברים. אז אוקיי חברים, אנחנו פה נגד לוז. עוד פעם, אני רוצה להתחיל עם זרניאס די טוב, אבל נראה לי האסטרטגיה של הגלסטריה מאוד עוזרת לפה פה. האמת. הוא יודע שאני רוצה לעשות ג'יומנסי, נכון? כן. כדאי להביא טורקול? אם הוא מביא לי וושי וושי? אני חושב שכדאי להביא טורקול, כי אם הוא מביא לי וושי וושי. כי א', אני לא אוכל מוושי וושי הרבה דמג'. הרבה דמג'. אני יכול גם טכנית ללכת ל... אני חושב שנעשות את מה שעשינו במשחק קודם, רק להביא הפעם את טורקה, לא להביא הפעם, לא את טנגוף, אלא להביא את זרניאס.
אם הוא כן מביא את הווישי וושי, אז זה כן טוב בשבילי. אני יכול להביא גם את טורקאט, במשחק הזה אני חושב שאני כן אביא הפעם את המצדל, ועוד פעם, אם הוא מביא את ווישי וושי, אנחנו אינטימידייט. אנחנו נכנסים על הווישי וושי הזה, אבל זה רק אם הוא ספשייל. אבל לא נראה לי מוריד אותי עם שמש, אלא אם כן הוא מקבל איזה הלפינג. אבל עוד פעם, יש לי גם פונדבורט על זניאס, שזה גם טוב. אוקיי. בוא נקווה. עוד פעם, קו מאוד קשה. אנחנו נלחם מדרך אגב, לוז, אתם יודעים, אלוף של טורניר מפלצות הכיס, וגם מנהיג מכון העשר מן הסתם. אז מן הסתם קרבות מאוד קשים איתו, אני מניח, יא. אוקיי, הפעם הוא יצא פונדרס טוגטיק, אני מניח שהתחלה קצת יותר חזקה עכשיו. למי אנחנו, למה הוא יעשה פה אבל? למה הוא יעשה פה אבל? הוא יכול לתת לי לעשות משהו על הזה, הוא יכול לתקוף את הזניאס? הוא יכול לנסות לתקוף את הזניאס, אבל לא נראה לי הוא יוריד. ולעשות אירפשן פה? זה הרבה דמג'. ולעשות עליו ג'יומנסי זה גם הרבה דמג'. אז נראה לי אני רוצה להתחיל עוד פעם. אם הוא מצליח להוריד את הזניאס, אז מעולה לו. אבל לא נראה לי הוא מוריד. אלא אם כן זה הרפינג, אבל אני עושה אירפשן. אז אני עושה עליו אירפשן פשוט. ואני לא רוצה גם מגדיל את הזה. הוא כנראה גם מגדיל את הזה. מגדיל! יפ. עוד שאם הוא כן מוריד את הטורקול, אז זה לא טוב בשבילי היחסית. הוא לא הביא את ווישי וושי, האמת. הוא עושה פה טאקט. ירפשן נראה לי עושה לו עדיין הרבה דמג'. הוא עושה אוזי לכיוון הזניאס, אני לא חושב שזה מוריד. לדעתי זה לא מוריד. זה לא מוריד, אוקיי, סבבה. זה לא מוריד, יופי. זה לא מוריד ואנחנו עושים עליו ירפשן מאוד חזק עכשיו. וואו. יש לנו התחלה חזקה נגדו, יש לנו התחלה מאוד חזקה, אני יכול להגיד את זה כבר עכשיו. יש לנו התחלה מאוד חזקה נגד בוז עכשיו. כי אנחנו עושים עליו אירפשן עכשיו, הוא די לא יכול להשאיר פה עכשיו את זה, הוא לא יכול לעשות את הטורקול מן הסתם, ואני פשוט עושה עליו אירפשן עכשיו. לא שאני לא צ'ארקול, זה היה עושה עליו הרבה יותר דמג'. ועכשיו גם פרי אור יעשה עליו מלא דמג'. לדעתי מה שהוא יעשה פה עכשיו, הוא ינסה לתרגט את הטורקול. אני חושב שזה אני אעשה את העבודה שלו היום די טוב, אני אעשה עליו דאזלינג בים, זה יעשה לו המון דמג' ויה. זה יעשה עליו הרבה דמג' לדעתי. במקרה שהוא כן מביא את זה, אז זה יה. זה טוב שלא יוריד לי, זה טוב שהאוזי לא עשה עליו וואן שוט. אם הוא היה עושה עליו וואן שוט זה קצת היה פחות טוב. התחלתי להתחלה די אפנסיבית נגדו. ומין הסתם יעשה פרוטקט, אני אעשה פרוטקט על הטורקול. נראה לי אני עוד צריך לשמור את הטורקול למקרה של קלירקס. עדיין, דאזלינג דיים עושה עליו הרבה דמי. וואן שוט! אומי גאד! אומי גאד! זרניאס! אינסיין פאוור! Insane power right now. Oh my god, Xerneas! Xerneas is insane right now. Wow! Oh my god, dude. Woo! כאילו גם אם הוא עושה עכשיו קלירקס, אני פשוט יכול לעשות עליו זה. הוא מפעיל לי את הפוליסי אם הוא מנסה ללכת על הטורקול, אז זה מעולה לי. רק אם הוא מוריד פה את הטורקול, אבל לא חושב שהוא מוריד פה את הטורקול. אני פשוט אעשה עליו פלר, ובגלל שזרניאס פחות, פחות מהיר ממנו, אני אעשה עליו עוד פעם דאזלינג בים. וואו, זו התחלה חזקה. עדיין זה עושה לו הרבה דמג'. במקרה אולי זה קוקו, אבל עדיין. האמת זה אפילו יותר טוב, יותר טוב פה בשבילי האמת. זה עדיין יעשה לו הרבה דמג'. נראה לי אנחנו יכולים לנצח את הסיבוב הזה מאוד בקלות האמת. מאוד בקלות. היה לי הרגשה שאם באמת אנחנו עושים סטאפ עם הזרניאס, מאוד קשה לו לחזור מזה. כי זרניאס מאוד חזק עם הפרי אורה שלו. כאילו עדיין, נראה לי אני עושה להם וואן שוט פה האמת. כי טוב, אז זה לא אוכל את זה האמת, אני עושה להם מקס פלר, ויה.
אני עדיין לא יודע למה הוא לא הביא את ווישי וושי, האמת, ווישי וושי מאוד מקנטר את טורקול. אני לא יודע איזה סט הוא אפילו עם ווישי וושי, אם זה ספשייל או פיזי, אז זה עושה הרבה דמג'. יא, אוקיי, הוא לא, אנחנו לא נוריד פה את הזה מן הסתם, אבל עדיין, אנחנו יכולים להוריד אותו כל רגע. אז זה נגנים, זה עושה עוד יותר דמג'. אם אני מוריד פה את הזה אבל עם דזה נגנים, אז טורקול יוריד את הזה אבל. אומי! אומי גאד, מן! צ'יל דאון! אוקיי, צ'יל דאון! אוקיי, מן! אוקיי, דוד, צ'יל דה הק דאון! קאלירקס! אומי גאד, דוד, זה עושה so much damage! זה עושה so much damage! מי פרנד, זה עושה so much damage! זה עושה פה דאזינגנים, and Max Flair, I'm not even thinking about it. אני לא אפילו חושב על זה. אני בסיטואציה מאוד טובה ממנו עכשיו. וואו! סיין! איזה כוח! Oh my god, אחי. זה למה קשה לעשות זה נגד זה. בוא נראה כמה זה עושה באמת הדבר הזה. כמה הוא עושה לי? Oh my god! אה, זה היה קריט, אבל כמה עושה לזה? הוא יוריד את זה, אני אעשה, אבל כאילו, איך טועה כיסטורית את הטורקול אז? זה כבר פה ג'י-ג'י, האמת! זה פה כבר ג'י-ג'י! כן, הוא כבר, האמת, אפילו שלח לי ג'י-ג'י! אומייגאד, זה... אומייגאד, זה... וואו! תמיד ששמרנו את זה, האמת, לסוף. וואו, זה היה קל קשה, האמת. אני מאוד התלבטתי מה להביא נגד לוז, האמת, אני אגיד לכם חברים. אבל וואו, האמת ניצחנו את לוז, לא חשבתי שהאמת ננצח אותו בסיבוב הרביעי. איזה יופי, האמת, וואו. אבל הוא שיחק מאוד טוב, האמת, סיבוב ראשון הוא מאוד, הראה לנו מאוד צוות מאוד אופנסיבי עם הפנדרס. הוא לא הביא, לא, הוא הביא את הפנדרס הפעם, אני לא יודע למה הוא לא הביא את ווישי וושי, אבל באמת אני אכתוב לו GG. אני באמת אכתוב לו GG חברים, GG, כל הכבוד ללוז, הוא שיחק מעולה האמת. הסיבוב הקודם עם הטוגיטיק, חברים, אם הוא היה עושה לנו סטול עם ההלף, אז הוא היה מנצח מזמן. אבל כן, כל הכבוד ללוז. אני חושב שאולי, כאילו היה לנו מזל האמת? היה לנו ב... לא, אבל בסיבוב הראשון הסעדנו. היה לנו כמה פרלייזים עם הקאלירקס בסיבוב הראשון. אבל כן, ידעתי אם אני מביא באמת את זרניאס בפוזיציה מאוד חזקה עם הג'יומנסי. אז וואו, הוא עושה פיצוץ של דאמג' פשוט. שוגע לגמרי. אבל כן, באמת כל הכבוד ללוז, הוא שיחק מעולה היום. ג'י ג'י באמת, אני באמת לא חשבתי שהוא יכול לנצח, אבל באמת, ג'י ג'י לוז. שאלה של הסרטון האמת, לא שאלתי האמת. האמת הוא בגלל שהוא באמת השתמש בג'יני. איזה ג'יני אתם הכי אוהבים? אתם יודעים, יש את לנדרוס, יש את טורנדוס, יש את פורנדוס, מה שלוז הביא, את פנדרס. אני אישית נראה לי אוהב את לנדרוס כי הוא מאוד חזק וגם טייפ לא רק כזה רע עם פליינג גראונד. אבל כן, ג'י ג'י אופן ללוז, מאוד משחק טוב, מאוד משחקים טובים ומאוד צמודים האמת. ונראה לי זהו, אם אהבתם את הסרטון היום אנשים, אני פשוט מאוד מצטער שהייתי מאוד מרוכז האמת היום בקרב, כי אני יודע שהייתי מאוד חייב להיות מרוכז. אבל כן, ג'י ג'י ללוז. ואם אהבתם את הסרטון קרב של היום חבר'ה, אז באמת לייק על הסרטון מאוד, מאוד יעזור לערוץ לגדול ולשמוח. ואם אתם חדשים לפוקימון ולערוץ, אז גם לחיצה על הסובסקרייב בטן מאוד עוזרת גם לערוץ לעזור ולשמוח, ואני מאוד מעריך את זה. ובכל מקרה, אני מאוד, אנחנו כבר נראה לי נתראה בפעם הבאה של טורניר ה-BBBE דראפט של פורום בנדיטו. אז יאללה חברים, אנחנו נתראה בקרב הבא. יאללה ביי.